שבוע שעבר קראנו בפרשת השבוע ויאבק איש עמו. אמר לנו רש"י זה שרו של עשיו. השבוע אנחנו קוראים וימצאהו איש והנה טועה בשדה. מי זה? גבריאל. מתי האיש הוא שרו של עשיו? מתי האיש הוא גבריאל? אמרו על זה כך. כשהאיש נאבק איתך, זה לא מהקדושה. אם אתה מסמל את הקדושה ומישהו נאבק איתך, הוא לא מהקדושה. אבל אם האיש הזה רואה אותך טועה בדרך ושואל אותך מה תבקש, הוא מהקדושה. מסביר הרבי מלובביץ', מאיפה יודעים שזה גבריאל? וימצאהו איש. מה זה וימצאהו איש? אם מישהו מצא אותו, פירושו שמישהו חיפש אותו. מי יודע על יוסף? מי יודע שיוסף מחפש את אחיו? מי יודע להגיד ליוסף איפה אחיו? רק מי שמחפש אותו. מי מחפש אותו? מי שנשלח על ידי ההשגחה העליונה, על ידי הקדוש ברוך הוא. מי זה? זה גבריאל. ולמה דווקא גבריאל ולמה לא מיכאל? בגלל שגבריאל זה מידת הדין. וכאן יש בחינה מאוד גדולה ליוסף. אתה נשלחת על ידי אבא, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן והשיבני דבר. אתה אמור לחזור לאבא ולהגיד לו מה קורה עם האחים ועם הצאן. בוא נראה האם אתה תפסיק את השליחות שלך כשתשמע שהחיים שלך בסכנה. וימצאהו איש והנה טועה בשדה. מה תבקש? הוא שואל אותו, אומר את החי אני יכולים לבקש. אני רוצה ללכת לראות באמת מה קורה איתם. אני רוצה לחזור לראות כדי לחזור ולהגיד לאבא מה קורה איתם. אומר לו, תשמע, כי שמעתי אומרים נלכה דותיינה, אומר רש"י, מחפשים נכלי דתות להמית אותך. מה תעשה עכשיו? האם תחזור לאחריך ותגיד, עד כאן. שליחות של אבא זה שליחות מאוד מוגבלת, ואם אני נתקל בקשיים, אני חוזר אחורה. או שתגיד, לא מעניין אותי שום דבר. אם אבא אמר, אבא הוא צדיק, אבא שלח אותי, אני הולך עם האמת הזאת, ויהיה בסדר, השם יהיה בעזרי. וזה מה שיוסף עושה. הוא מתגבר על מידת הדין. הוא מראה למידת הדין שהוא לא נופל בתוך המכשולים, וזה הכוח הגדול של יוסף הצדיק. וזה מה שמלווה אותו אחר כך, גם כן במצרים, גם עם הניסיון בתוך בית האסורים, גם עם הניסיון עם אשת פוטיפר, גם עם הניסיון עם כל החתונה במצרים, ולהעמיד בתוך מצרים ערוות הארץ את מנשה ואפרים לומדי תורה. זה סייעתא דשמיא מאוד גדולה. זה חתירה של יוסף לזה שיהיה מה שיהיה, אני יודע שיש לי סייעתא דשמיא, ואני הולך עם הכיוון הזה הלאה. אז בעזרת השם, למרות כל הקשיים וכל הדברים שקורים לנו מסביב, אנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא לא מנסה מישהו אם הוא לא נותן לו כוחות. ואם הקדוש ברוך הוא העמיד אותנו בניסיונות, ודאי הדבר שיש לנו כוחות לעמוד בניסיון הזה. בעזרת השם שלא יהיו ניסיונות, ונזכה בעזרת השם לגאולה האמיתית והשלמה, במהרה בימינו אמן.